כתוב בהגדה, ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. ההגדה מדגישה לנו שהקדוש ברוך הוא בעצמו ירד לגאול אותנו ממצרים, לא על ידי מלאכים, לא על ידי שליחים. לכאורה יש פה שאלה, מכיוון שבמשך הדורות הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא עשה ניסים לעם ישראל על ידי מלאכים. סנחריב, שהיה מצור מאוד גדול על ירושלים, איך הקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל? שלח את המלאכים לנגן, שהצבא סנחריב שמע את ניגון המלאכים, יד הנשמות פרחו למעלה מרוב העונג ששמעו את שירת המלאכים, פרחו למעלה. ובמשך הדורות הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא עשה ניסים לעם ישראל על ידי מלאכים. שואלים בספרים הקדושים, מדוע ההגדה מדגישה שבמצרים זה לא היה על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד לגאול את עם ישראל? אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא, אומר, אילו היו יורדים מלאכים למצרים, גם הם היו נטמעים בתומה של מצרים. התומה במצרים הייתה כל כך גדולה שאפילו מלאכים היו נפגעים מזה. יש ספר מאוד חשוב שנקרא מכתב מליהו, של הרב אליהו דסלר, והרב אליהו דסלר שואל על דברי רבנו אריה הקדוש, איך יכול להיות שמלאכים היו נטמעים? למלאכים אין גוף, אין יצר הרע, איך יכול להיות שהם נטמעים? הוא מסביר שאין הכוונה שהמלאך היה נטמע כפשוטו, אלא הכוונה היה נטמע בעינינו. אומר הרב דסלר, המלאכים זה אור של קדושה, אבל חושך של תומת מצרים היה כל כך גדול שאפילו מלאכים לא יוכלים להאיר לנו את הרצון לצאת ממצרים. כל כך עם ישראל היה מחובר עם התומה במצרים שאפילו אורם של מלאכים, קדושתם של מלאכים, לא יוכלו להוציא, לעורר אותנו ולהוציא אותנו ממצרים. לכן כתוב, ויעבור במצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם. וזהו גילוי שכינה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא בעצמו התגלה בתוך מצרים כדי להוציא אותנו. כמובן שהקדוש ברוך הוא מתגלה, אין חושך נסתר ממנו, והקדוש ברוך הוא מבטל כל חושך, כל תומה, כל התקשרות עם התומה, הקדוש ברוך הוא מיד מבטל את זה. לכן אומר הרב דסלר, אז זה מה שרבנו אריה הקדוש אמר, שמלאך היה נטמע, כוונת הדברים, משמעות הדברים זה שהאורם וקדושתם של מלאכים לא היו יכולים לעורר אותנו, והיה צריך את הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, למעשה כל עם ישראל, בפרט בדור שלנו, נמצא בגלות מצרים. כי מצרים זה לשון מיצרים, זה גבולות. זה שהיצרה מגביל וסוגר את האדם בתחום שלו, ברצונות ובתאוות של העולם הזה. בדור שלנו, כדי שאדם יוכל להשתחרר, צריך להיות גילוי שכינה, והקדוש ברוך הוא מתגלה לנשמה של האדם. כל בעל תשובה שחוזר בתשובה, זה נובע מכוח גילוי שכינה, התנוצצות אלוקות ממש בתוך הנפש שלו. מכיוון שזה כל כך גבוה וכל כך רוחני, ברגע שזה מתגלה לאדם, מיד האדם רץ מתוך מצרים.